יכולים להתחיל. אז צהריים טובים לכולם. תודה שהצטרפתם לשיחת המשקיעים של חברת פונבום, לסקירת התוצאות הכספיות של החברה לרבעון השלישי ותשעת החודשים הראשונים בשנת 2025. אני מירב באואר, קשרי המשקיעים של פונבום. נמצאים איתנו היום מתן מנדלבאום, מנכ"ל פונבום, ותמר מיכל, סמנכ"לית הכספים, שהובילו את השיחה בליווי מצגת למשקיעים שפורסמה מוקדם יותר באתר המאיה. חשוב לציין ששיחת הוועידה לא מחליפה את הצורך לעיין בדוחות התקופתיים או השנתיים של החברה, בהם נכלל המידע המלא, לרבות מידע שעשוי להיחשב כמידע צופה פני עתיד, והאזהרות לגביו בהתאם לסעיף 32א לחוק ניירות ערך. כמו כן לציין שנתונים שהוזכרו בשיחה הזו מבוססים על המידע שפרסמה החברה בדוחותיה ובדיווחיה, עשויים לכלול תחזיות, הערכות ואומדנים המתייחסים לאירועים עתידיים או מבוססים על הערכות של גורמי חוץ. נתונים שהתממשותם אינם ודאית ואינה בשליטת החברה. תוצאותיה והישגיה בפועל של החברה עלולים להיות שונים באופן מהותי בשל גורמים שונים, סיכונים ואי ודאות, כפי שמדווח בדיווחי החברה לרשויות. סיום הוובינר נפתח את שלב השאלות והתשובות. שאלות ניתן לשלוח בלשונית ה-Q&A בתחתית המסך. מזכירה שנוכל להתייחס למידע פומבי שפורסם בדיווחי החברה בלבד, ולא נוכל להתייחס לשאלות הקשורות לשווי החברה ולמחיר המניה. בשלב זה אני מעבירה את השיחה למתן. מתן, בבקשה. שומעים אותי? כן? כן. מעולה. צהריים טובים לכולם ובוקר טוב למי שפה באמריקה. אנחנו שמחים מאוד לקיים את הוובינר הזה. שוב, הוובינר מתרכז כרגע ב9 חודשים ראשונים של השנה והרבעון השלישי. ואני חושב שאנחנו מסכמים פה רבעון שהוא יחסית יוצא דופן בהיסטוריה של החברה. זה רבעון שבו הצגנו לראשונה רווח נקי של מעל 4 מיליון ש"ח, לצד ברווח תפעולי ושיפור רמת הרווחיות הגולמית. בהסתכלות רחבה של 9 חודשים עברנו למעשה פעם ראשונה ל-Adjusted EBITDA חיובית של 2.7 מיליון ש"ח. צמצמנו בצורה משמעותית את קצב שריפת המזומנים של החברה, ואנחנו קרובים לאיזון בתזרים המזומנים מפעילות שוטפת, ואני חושב שבשורה התחתונה צמצמנו בצורה דרמטית את ההפסד הנקי בהשוואה ל9 חודשים ראשונים בשנת 2024. גם פה מקצת מעל 4 מיליון ש"ח אל מול הפסד של מעל 20 מיליון ש"ח בשנה שעברה. אנחנו שמחים על התוצאות האלה. זה תוצאות חזקות לחברה עצמה, על אף תנאי השוק המאתגרים שמלווים אותנו ואת התעשייה, כוללים מן הסתם ירידה מתמשכת במספר המבקרים, ואני אדבר על זה בהמשך בהסתכלות על שנת 25 ועל שנת 26 ואיך זה תופס אותנו. מטרת העל שעמדה ועדיין עומדת בפני החברה היא בסוף ייצוב החברה בשנה הזאת, ייצוב החברה מבחינה פיננסית ויצירת בסיס איתן לשלב הבא, שזה בעצם כל נושא הצמיחה ובוודאי הצמיחה הרווחית. אז זהו, שנת 25 עומדת בסימן המטרה הזו, לצד המיקוד ברווחיות ובאתרים וחיזוק של אותם מוצרים שאנחנו משיתים באתרים שלנו ובאתרים חדשים. אני חושב שהפכנו את החברה ליעילה, תפעולית, שזה לא פחות חשוב ממה שקורה בפועל. ואני אדבר גם על ה-core business של החברה עצמה בהמשך המצגת. זהו. כפי שכולכם יודעים, שוב, הפעילות של החברה היא מאוד מאוד עונתית. הרבעון השלישי הוא הרבעון החזק, הרבעון הראשון הוא הרבעון היותר חלש, והרבעון השני והרביעי הם רבעונים שבעצם מתמקדים בעיקר בספייקים של אותם חגים, אם זה איסטר ואם זה עכשיו Thanksgiving וקריסמס, והחגים האלה עוד רגע לפנינו, ואנחנו מתכוננים הכי טוב שאפשר כדי להוציא את הכי הרבה מאותם החגים שנותרו לנו בשנת 25 ברבעון הרביעי. זהו, אז למרות האתגרים המשמעותיים, גם של ירידה במספר המבקרים וגם עלייה בשכר המינימום בכל מיני טריטוריות, וגם השפעת המטבע שבעצם יצרה היחלשות של הפאונד והדולר, אני חושב שהצלחנו לשמור יציבות עסקית ולהמשיך לשפר את איכות הפעילות שלנו. וזהו. למי שכן הצטרף עכשיו לאו דווקא הכיר את החברה עד הסוף,
אני כן רוצה שנעבור הפעם יותר קצר וקצת שונה על איך החברה נראית, ואולי גם יותר להסביר גם למי שכבר מכיר את החברה, איך הדברים באמת נראים. ממש תראו בעיניים כדי שתבינו על מה אנחנו עובדים, בסדר? מה שנקרא הוויז'ן הכללי של החברה, דיברנו, זה לקחת את אותם רגעים מאוד מאוד מיוחדים, את ה-impossible shots, את ה-distinctive moments האלה, לתפוס אותם ולדלבר אותם ללקוח הקצה בצורה הכי פשוטה ונקייה, אבל גם ליצור את אותם רגעים מעניינים, ואנחנו נראה קצת דוגמאות בנושא. זה מצד אחד, ומצד שני לוודא שהנדלן של החברה גדל, כלומר אותם שותפים שאנחנו עובדים איתם גדלים ומגדילים את החברה, ולמעשה להגדיל את פוטנציאל המבקרים שלנו מהיום, בסדר גודל של 55 מיליון מבקרים, אל מעל 100, אני חושב שזה אפשרי בהסתכלות על העתיד, בין קרוב לרחוק. זהו, אחת שיש לנו את אותם נדל"ן, המטרה היא מן הסתם לשפר את המרג'נים שלנו, וזה בסוף תוצר של 4 אלמנטים משמעותיים. אחד, לוודא שאנחנו כפומבום מן הסתם נמצאים בכל מסע לקוח, בכל הנקודות האפשריות, לפני הביקור, תוך כדי הביקור ואחרי הביקור. הדבר השני שהוא לדעתי מאוד מאוד משמעותי זה התוכן שאותו אנחנו יוצרים. התוכן הזה צריך להיות סופר פרסונלי, מאוד מאוד אותנטי ועם ערך מאוד מאוד גבוה, ואז אנחנו עובדים כל הזמן בכל נקודות הצילום שלנו. הדבר השלישי היא הפלטפורמה הדיגיטלית ו-how to monetize את אותו content לאותם אנשים בזמנים המתאימים, ופה אני חושב שיש לנו עוד הרבה לאן להתקדם, כלומר הפוטנציאל פה הוא מאוד גדול, איך לוקחים את השירות שאנחנו נותנים ומרחיבים אותו עוד ועוד ועוד, בסוף עוברים דרכנו הרבה מאוד לקוחות. והדבר האחרון, והוא לא דבר בטל בכלל ואנחנו מתעסקים בו, ואני חושב שיש בו גם פוטנציאל מאוד גדול, זה כל נושא האופרציה שלנו, הסיילס והקור ביזנס באותם אתרים שאותם אנחנו מתפעלים. יש את אתרים שהשותפים מתפעלים, זה פן אחד, ויש את אתרים שאנחנו הגדולים שאנחנו מתפעלים, ושם צריך לוודא שאנחנו דאטה דריבן ומנהלים את כוח האדם בצורה נכונה, ובזה אנחנו גם מאוד מאוד מתרכזים. אני חושב שיש פה פוטנציאל לא קטן. אז זה בגדול, נתקדם בבקשה לשקף הבא. למי ששוב לא מכיר, המטרה היא לעבור מתעשייה שהיא מאוד tangible oriented, מאוד print oriented, נקרא לזה בלוקבאסטר, לתעשייה שהיא יותר נטפליקס, יותר real time, וידאו, סטרימינג, דליברי, כל האלמנטים האלה. והדרך לעשות את זה זה מצד אחד לוודא שהקונטנט הוא משמעותי, ומצד שני איך להעביר את הקונטנט, וזו הפלטפורמה הדיגיטלית, מעבר כמובן לאופרציה שיש לנו באתרים. אז זה בגדול. הפעם חשבנו להראות לכם, בשקף הבא אפשר לראות את זה, את מסע הלקוח, כדי שתבינו מקצה לקצה איך נראה, כשמישהו פה הולך לאחד מהפארקים שאותם אנחנו מתפעלים, מה הוא צפוי לראות. אז בגדול יש לנו את שלב הפרי-ויזיט, והמקום שבו אנחנו בעצם שמים את הטאץ' פוינט שלנו באתרים של לצורך העניין הפארק הספציפי. אז בעצם אני כמבקר יכול לקנות את הכרטיס של הפארק באותו אתר, אבל ודאי גם להוסיף את חבילת התמונות והסרטים. פה אנחנו רואים אחוז מעניין של מחירות, משתנה בין פארק לפארק כמובן, ובין דמוגרפיה לדמוגרפיה. ואז בתוך הפארק יש הרבה מאוד הזדמנויות, מהתמונות בכניסה, דרך תמונות שזה נקרא meet and greet עם אותן דמויות, עד רמת רכבות הערים והצילום שלהם. ואני חייב להגיד שבהרבה מאוד מקומות, ופה דווקא בחרנו להראות את זה, אנחנו ממש מייצרים את החוויה עצמה, כלומר בתוך אותו פארק ממש חוויה שלמה שאנשים עושים איתה אינגייג'מנט, והיא די משמעותית, וזה מייצר גם הרבה מאוד הכנסות. כל נושא ה-point of engagement ואיך אנשים בעצם אוספים את אותו מידע, אנחנו מכניסים לאחרונה עמדות שהן מאוד מאוד אוטונומיות, עד רמת הקפיצה הבאה שלנו, שהיא בעצם כל נושא ה-user generated content. אז בואו נתחיל יש לנו פה 5 דוגמאות, נתחיל ב-meet and greet. שוב,
בעבר, בואו נעשה פליי תוך כדי שאני מדבר ככה, בעבר זו הייתה רק תמונה של צלם בכניסה, בדרך כלל זה איקוניק שוטס כאלה במקומות המעניינים, ופה החלטנו לקחת את אותו קונטנט ולהפוך אותו למשהו יותר מעניין, יותר שונה מאותה תמונה שאני כאבא יכול לקחת, או שפעם היו לוקחים צלמים מחברות אחרות. אז זו דוגמה אחת כדי שתבינו עד כמה הקונטנט פה הוא משמעותי, עד כמה הערך הזה יצרנו את היכולת למכור יותר. אז זה פן אחד. פן שני זה העובדה שאנחנו לא רק הצילום של experience מסוים שקיים, אלא גם לפעמים האקספיריאנס עצמו. אז זו דוגמה לאיך נראה הארי פוטר אצלנו, אתם יכולים לראות ממש, זה חתיכת אופרציה, הרבה מאוד אנשים מגיעים, עומדים בתור, עושים חוויה שהיא מאוד מאוד כיפית, שהאוטפוט של אותה חוויה זה באמת התוכן ואותו הם קונים במיטב כספם. אז ככה נראית חוויה שלנו מקצה לקצה. נעבור הלאה ונראה עוד כמה דברים. הדבר הבא זה איך אנחנו נראים גם בתוך אטרקציות, לא ברכבות הרים. אז המטרה היא שוב, לתת את הנופח הרלוונטי של אותה אטרקציה, זאת לצורך העניין לונדון איי, כל הרציונל זה הביו על לונדון, אז להביא את אותה זווית לאותם לקוחות קצה, עם המיתוג הרלוונטי כמובן, ופה יש בעצם revenue streaming פוטנציאליים חדשים, אפשר לדבר עליהם בהמשך. אז ככה נראה עמדות בתוך אטרקציות, עמדות אוטומטיות, דיברנו על ניהול כוח אדם ואיך אפשר להקטין את תלות בכוח אדם ועדיין לייצר חוויה שהיא משמעותית, אז בואו נפתח את Auto Capture Pods. גם פה, אנשים עושים אינגייג'מנט אל מול לצורך העניין, במקרה הזה זו מראה, והאוטפוט של אותו אינגייג'מנט, ואם תלחצי עוד פליי, אפשר לראות ממש שעל אותה תמונה אפשר לראות, אפשר לראות את התמונה מצד ימין, את התמונה שנלקחה ומה האוטפוט בעצם שאנחנו מוצאים בעמדות שלנו. כמובן שכל אאוטפוט מתאים לכל עמדה ועמדה, אז השמאליים בעצם זה מדאם טוסו לונדון, והימני זה לקחת את אותם משפחה ולהפוך אותם ל-Statue of Liberty פה בניו יורק, יותר רלוונטי מן הסתם לאזורים של ניו יורק. אבל בעצם the sky is the limit פה, אפשר להתקין עוד ועוד ועוד עמדות כאלה, לייצר את הקונטנט באותן עמדות שיתאים ויהיה שווה ללקוח הקצה, ולשם אנחנו בין היתר מכוונים. אז זה פן אחד. פן אחר, וזו הקפיצה הבאה שאנחנו מתכננים, זה כל נושא user generated content. בסוף המטרה שלנו היא לא להילחם עם הטלפון של האנשים, אלא להשתמש בו. בסדר? אז אותם אנשים, אותם מבקרים בפארקים יכולים לקחת סלפי שלהם, זה מה שאתם רואים מצד שמאל, ואנחנו ניקח את הסלפי הזה ושוב בהתאם לפארק נהפוך אותו לקונטנט שמתאים. זה במקרה קונטנט שקשור מן הסתם ללגו. המטרה היא, שוב אני מזכיר, יש לנו לצורך העניין 10 עמדות, 15 עמדות צילום בכל פארק שהן עמדות צילום מקצועיות, אבל יש בערך עוד 1.5 מיליון פלאפונים שאפשר להשתמש בהם עם אסטים שלנו כמובן, עם אסטים מן הסתם מאושרים באותו אתר שאנחנו עובדים בו ולייצר חוויה יותר מעניינת. זוהי דוגמה לאיך נראה user generated content. בסדר? אז התהליך שלנו בעצם נע בין עמדות צילום בכל מיני זוויות, בכל מיני מקומות, לפלטפורמות הדיגיטליות, ואיך אפשר להוסיף עוד קונטנט, ואיך אפשר להתאים את הקונטנט הזה מפרי-ויזיט, תוך כדי הביקור עצמו וגם בפוסט-ויזיט. בזה אנחנו עובדים. בסדר? זה חשוב שתבינו עוד יותר לעומק איך זה נראה. תן עוד קליק בבקשה. זהו. תראו, נדבר פה על הרבעון השלישי ועל 9 חודשים הראשונים. לפני שאני אעביר כמובן לתמרה את המקל, אני אתן את ה-high level של מה בוצע עד כה בחברה. אז בעצם יש לנו את הרבעון, הפעם הראשונה בעצם שיש לנו פה רבעון שהוא עם net income חיובי של 4 מיליון, מעל 4 מיליון ש"ח. גרוס מרג'ין גם השתפרו, שוב על אף שהשכר עלה וכמות המבקרים ירדה, עדיין גרוס מרג'ינים מעל 20%, אופקס
reset בגדול קראנו לזה, או מה שנקרא בהסתכלות עיר over עיר, אנחנו בהפרש של מעל 20% על האופקס, פוזיטיב ו-adjusted EBITDA, בסדר? יש פה הישג לדעתי מאוד משמעותי בהסתכלות אופרטיבית על החברה. אני חושב שבהקשר של המעבר לדיגיטל ומחירת מוצרים דיגיטליים אנחנו הגענו כבר ל-43% ואנחנו נמשיך לטפס בקצב המתאים, זה תמיד טרייד אוף בין מה מתאים בכל אתר ואתר. אני חושב שאנחנו עושים את זה בצורה שקולה ונכונה, אנחנו גם לא רוצים לייצר קניבליזציה כזאת שתייצר בדיוק את ההפך, ולכן אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מדודה, מאוד דאטה דריבנית. אנחנו מאוד מרוצים מהתוצאה הזאת. אני חושב שגם בהקשר של גדילה, ונדבר בהמשך גם על גדילה בשנים הקרובות, אבל כבר השנה ראינו פה כניסה גם ל4 פארקים של קבוצת סקנדינביה, וגם אני חושב שכניסה לקונגלומרט חדש, גדול ומשמעותי, לאוניברסל, ופתיחת הפארק בווגאס. אני חושב שזה מיילסטון משמעותי לחברה, הכניסה הזאת, וכמובן גם הארי פוטר ניו יורק ושינוי התנאים בו ובסיקס פלגס לטובת החברה. אז זה בהקשר של גדילה של מה הוצע עד כה. חוץ מזה רמת הנזילות שלנו השתפרה, גם לאור התפעול שלנו את הסיטואציה וגם לאור הגיוס שבוצע בתחילת השנה, ואני כן חושב שככה התלבטנו האם נכון, אבל אני חושב שנכון לדבר גם על ה-core operations של החברה ומה אנחנו עושים שם. יש פה הרבה מאוד פארקים וחשוב לתפעל אותם בצורה נכונה, את כל נושא המחירות בפארקים. אז גם פה השאיפה שלנו היא לוודא שבכל אתר ואתר ההחלטות שמתקבלות הן סופר דאטה דריבן, בסדר? והמטרה היא מן הסתם to optimize את כוח האדם, את מה שאנחנו משלמים עבור אותם עובדים שעתיים. אז זה פן אחד. פן שני זה לוודא שמבחינת הפרייסינג והפקג'ינג של מה אנחנו מוכרים, באיזה תמחור ומתי, גם את זה לוודא שהאסטרטגיה הזאת היא תואמת את המציאות. המציאות מן הסתם משתנה כל הזמן ואנחנו צריכים להיות הכי אג'ייל שאפשר, גם בעזרת או ביחד עם השותף בכל מיני בלק פריידיי למיניהם, וגם במה שאנחנו רואים והפידבקים שאנחנו חווים בזמן אמת בלואו סיזן ופיק סיזן ואתר X אל מול אתר Y. יש פה הרבה יש פה הרבה פוטנציאל, אנחנו עובדים בו. אז זה בפן הזה. בהקשר של מוצר וטכנולוגיה, אז שוב, להכניס את אותם יכולות שראיתם את חלקם בשקפים הקודמים, להכניס את אותם יכולות פנימה לתוך אותם אתרים ולאתרים חדשים, לוודא שהקונטנט שאנחנו מייצרים הוא קונטנט כמובן AI based, אבל מה שמשנה בסוף זה התוצאה הסופית, שהוא כזה שהוא בא ל-value משמעותי. אותם מערכות אוטומטיות שראיתם, אוטונומיות שראיתם, לוודא שאנחנו שמים אותם במקומות הנכונים ומקטינים את כמות הלייבור שאנחנו עושים באותו אתר. וכן חשוב לבוא ולהגיד שבסוף המערכות שלנו הם מעל 95.5% של אפטיים, כלומר הן מאוד מאוד רובסטיות, וגם בזה אנחנו עובדים לוודא שהדברים לא נופלים. אנחנו גם אנחנו עובדים עם שותפים מאוד מאוד גדולים, זה לא יכול שלא לעבוד, אז צריך לוודא שהכל רובסטי ואנחנו עובדים בזה, ואני שמח גם על התוצאה הזאת. אז זה בגדול אלה ההישגים עד כה לרבעון השלישי ול9 חודשים הראשונים. בואו נעשה עוד קליק אחד. אני מניח שראיתם בדוחות, ואנחנו גם מסתכלים על כל נושא ה-attendance, ואיך כמות המבקרים, סליחה, ואיך זה נראה ב-25 ואיך זה נראה ב-26. אז שוב, אנחנו רואים ירידה בכמות ה-attendance בשנת 25. הירידה הזאת היא שנקרא ב-UK, באירופה, US וביפן, המקומות שאנחנו עובדים בהם מן הסתם. אני מניח שבמקומות אחרים בנוסף, גם במקומות שאנחנו לא עובדים יש ירידה, אני שומע את זה בתוך השוק שבו אנחנו עובדים. הירידות האלה חלקם הן קשורות למזג אוויר, חלקם קשורות למבקרים שמעדיפים ללכת יותר דומסטיק ופחות אינטרנשיונל. הרבה מאוד אלמנטים ודאי בארצות הברית קשורים גם לרמה גיאופוליטית, אבל זה שנת 25, בסדר? ואתם רואים את הירידה באופן כללי.
בשנת 26, גם בשיח עם השותפים שלנו וגם בדוחות שאנחנו רואים מארגון הפארקים העולמי, מעל 50% מהאופרטורס, מאותם שותפים שלנו, דווקא מייצרים סיטואציה או מדברים בפרוג'קשנים של דווקא עלייה בחזרה, ואולי גם מעל במבקרים בשנת 26, שזה מצוין. אבל גם ככה וגם ככה, אני חושב שאנחנו ממוצבים היום בסיטואציה כזאת, גם בסיטואציה הקיימת וגם בשאיפה אם יגדלו כמות המבקרים, אנחנו ממוצבים בתוך האתרים עם היכולות שלנו כדי לתת מענה גם לכזה וגם לכזה, וזה מה שחשוב להבין. אני חושב שהיכולות שהשתנו עד כה מאוד מאוד עוזרות לנו לדעת ולהוציא את המקסימום של הרווח מכל פארק ופארק בכל זמן וזמן. אז זה בהקשר הזה. מפה אני ברשותכם אעביר את המקל לתמרה, שתזכור את התוצאות של הרבעון ו9 חודשים, ומשם נתקדם. תמרה, בבקשה. תודה רבה מתן. צהריים טובים לכולם, אני תמרה מיכל, סמנכ"לית כספים של פומבום מזה כשנה וחצי. נכנסתי לתפקיד בתקופה שבחברה היה מאוד קל לדבר על הפוטנציאל והרבה פחות קל להראות רווחיות. בשנה וחצי האחרונות התפקיד שלנו כהנהלה היה לתרגם את הפוטנציאל שיש לחברה למשמעת פיננסית, לשיפור תזרים ולצמצום ההפסדים. ועל זה אני רוצה שנעבור היום ביחד דרך התוצאות של הרבעון. אני אתחיל מהתמונה הגדולה. בשנה האחרונה פומבום מבצעת מהלך של שינוי כיוון משמעותי, והשינוי הזה ממוקד ברווחיות בשורה התחתונה. הפעם המספרים מתחילים להראות את התוצאות עם שיפור חד ביעילות התפעולית שלנו ובניהול ההוצאות. המצגת היום תתמקד בביצועים הפיננסיים לרבעון השלישי ולתשעת החודשים, ואנחנו נראה איך למרות סביבה מאתגרת כמו שמתן ציין וחולשה מסוימת במספר המבקרים בפארקים, הצלחנו בכל זאת לייצר רבעון רווחי ראשון ולחזק את המאזן ואת הנזילות של החברה. תודה. אז אם אנחנו נתחיל מהביזנס עצמו, אפשר לראות שהעונתיות של הפארקים והאטרקציות סביב העולם נשארת דומה לשנים קודמות. הרבעון השלישי הוא שיא השנה, והוא דומה בכל אחת מהשנים 23, 24 ו-25. מה שאנחנו רואים בשנת 25, שצורת העקומה נשארה אותו דבר, אבל העקומה עצמה היא קצת מתחת לשנת 2024. במקביל לתופעת המבקרים, במקביל לתופעת העונתיות, גם חשוב להבין את השפעת המטבע. אני אסביר כי זה משפיע לאורך כל הדוח. אנחנו מדווחים בשקלים, אבל רוב ההכנסות והעלויות שלנו בפועל הן בפאונד, בדולר וביורו. כלומר, תנודתיות במטח שראינו גם ברבעון האחרון וגם בתשעת החודשים האחרונים משפיעה עלינו בעיקר דרך המספר המדווח בשקלים ולא על הכלכלה האמיתית שלנו בפארקים. למעשה ישנו גידור טבעי כי ההכנסות וההוצאות לרוב מנוהלות באותו מטבע, ולכן תנודות בשערים מתבטאות בעיקר בתרגום חשבונאי ולא בשחיקה במרווחים שלנו. המסר המרכזי שאני רוצה שניקח מפה זה שמה שמחזק או מחליש את הרווחיות שלנו בפומבום זה לאו דווקא המטח, אלא שתי נקודות ליבה שאנחנו מנהלים באופן אקטיבי. מגמות בפארקים, מגמות התפעול שלנו בפארקים, והיכולת שלנו להתייעל במדדים תפעוליים ותוכנית ההתייעלות המבנית שלנו. תודה. ועכשיו אנחנו נעבור לתוצאות הפיננסיות. אז ברבעון השלישי ההכנסות ירדו בכ8% לעומת שנה שעברה, והסתכמו ב-76.2 מיליון שקל. כמחצית מהירידה מיוחסת לתנודתיות בשערי חליפין. למרות הירידה הזאת בהכנסות, אנחנו הצלחנו לשפר את הרווחיות. שיעור הרווח הגולמי שלנו עלה מכ-19.3% ל-20.3%.
ברמת השורה התחתונה זה הרבעון הראשון בתולדות החברה שבו הצגנו את רווח תפעולי וגם רווח נקי. הרווח הנקי ברבעון עמד על 4.4 מיליון שקל לעומת הפסד קל בשנה, לעומת הפסד קל. בשנה כמעט הכפלנו את ה-EBITDA לעומת שנה הקודמת, ו-adjusted EBITDA עלה במעל ל-60% לעומת שנה קודמת. אם מסתכלים על 9 החודשים, ההכנסות שלנו ירדו בכ5%, אבל ההפסד התפעולי הצטמצם בכ18 מיליון שקל, בכ18%, סליחה, ל-3.7 מיליון שקל, וההפסד הנקי ירד מ-20.7 מיליון ל-4.4 מיליון שקל. כלומר, בתוך שנה הורדנו בערך 80% מההפסד. ב-adjusted EBITDA אנחנו עד כה עברנו מהפסד של כ7 מיליון שקל לרווח של קרוב ל3 מיליון. המשמעות של התוצאות האלה מבחינתנו זה שגם בסביבת הכנסות מאתגרת יותר, המודל החדש של פומבום יודע לייצר רווחיות, וזה מבחינתנו שינוי מבני. בסלייד הזה אנחנו רואים שהפרופיל העסקי של החברה נשאר יציב גם ברמת המוצר וגם ברמה הגיאוגרפית. ישנו תזוזה קלה כלפי דיגיטל ברבעון, כלפי מוצרים דיגיטליים ברבעון, עלינו קצת, אבל התמהיל הכללי בין דיגיטל לפרינט די יציב גם ברבעון וגם בתשעת החודשים של שנת 25. אנחנו מרגישים מאוד בנוח ברמת תמהיל זו שמאפשרת לנו ליהנות גם מאופטימיזציה של מחירים בתקופות שונות וגם להתאים אותם לדמוגרפיה בפארקים ולמבקרים בפארקים בכל נקודת זמן. חלק מההכנסות האונליין ברבעון חלק מההכנסות אונליין מסך כל המחירות עלה מעט לכ-14.2%, אבל עדיין רוב ההכנסות מגיעות מתוך המחירה בפארקים. גיאוגרפית, אירופה התחזקה קצת ומשקפת כרגע 71% מסך כל הכנסות החברה. הפיזור של אסיה וארצות הברית נותן לנו בסיס יציב, בלי תלות במדינה אחת או בלקוח אחד. אנחנו נעבור לדבר על הגרוס מרג'ין שלנו. ופה אנחנו באמת רואים את העבודה שעשינו בשטח. למרות שההכנסות שלנו ירדו, עלות ההכנסות ירדה בקצב מהיר יותר. עמלת השותפים ירדה בכ9% ברבעון ובכ6% בתשעת החודשים. שכר העבודה בפארקים ירד בכ4% ברבעון וכ9% בתשעה החודשים הראשונים של השנה. וזאת למרות, כמו שמתן ציין, עלויות שכר גלובליות. כתוצאה מכך, כתוצאה מהשינויים שעשינו, אנחנו שמרנו על רווח גולמי יציב ואף העלינו אותו. כ-20.3% זה הרווח המדווח שלנו ברבעון כשמסתכלים על התוצאות בגאפ, וכ-17% מתחילת השנה, בתשעת החודשים הראשונים של השנה. אם מנטרלים את הפחת ואת עמלת השותפים שאנחנו משלמים מסתכלים בעצם על הביצועים התפעוליים שלנו נטו בנטרול השפעות חשבוניות, הרווח הגולמי הכלכלי שלנו נשאר סביב ה-50% ברבעון ו-45% בתשעת החודשים. כלומר, הרווחיות שלנו בפארקים השתפרה. המשמעות עבורנו היא שמול ירידת הביקושים או מול ירידת המבקרים, אנחנו הצלחנו להתאים את חלק השותף במקרים מסוימים, וגם את צורת הניהול של הצוותים שלנו בפארקים, כך שהרווחיות שלנו לא נשחקה. זה הבסיס שמאפשר לנו לחזור לרווחיות ברמת החברה, גם בלי קפיצה דרמטית בהכנסות. ובשקף הזה אנחנו רואים בצורה מאוד ברורה את תוכנית ההתייעלות, את התוצאות של תוכנית ההתייעלות. ברבעון השלישי, ההוצאות התפעוליות ירדו ב-23% לעומת רבעון שלישי של שנה שעברה, ובמצטבר בתשעת החודשים ההוצאות התפעוליות ירדו ב-32%. הקיצוץ הזה לא מגיע מסעיף אחד, הוא מגיע מחתך רוחבי.
ירדנו בכל הסעיפים, גם במכירות ושיווק, גם במחקר ופיתוח וגם בהוצאות המטה. אנחנו מציגים פה את הוצאות הרה-ארגון שהתחלנו אותו בשנת 24, והסעיף הזה משקף את העלויות המיוחסות לשינוי מבני שהתחלנו אותו בשנה שעברה. אנחנו הזכרנו את זה גם בוובינר הקודם ואני אגיד את זה שוב פעם, מבחינת המונחים הבסיסיים בחברה אנחנו מסתכלים על adjusted EBITDA, מה שמנוטרל אצלנו ב-adjusted EBITDA זה פחת והפחתות והוצאות על אופציות לעובדים. כדי לשמר את המדד הזה נקי וקונסיסטנטי משנה לשנה, גם את הוצאות שינוי מבנה אנחנו לא נטרלנו והצגנו אותם כחלק מאופקס בשנה שעברה, ולכן השנה אנחנו רואים את הירידה באופקס. אוקיי, ולבסוף צעד הנזילות שלנו. אז הייתה לנו שנה מאתגרת מבחינת המבקרים, אבל סיימנו את ספטמבר 25 עם 27 מיליון שקל בקופה, לעומת 22 מיליון בסוף שנה שעברה. זה קרה תוך כדי המשך השקעה בציוד ובמערכות ובאפגרייד שאנחנו עושים באתרים, וגם תוך כדי החזר הלוואות. אם מסתכלים רבעונית, מיוני עד ספטמבר עלינו מ-23.6 מיליון שקל ל-27 מיליון שקל במזומן, כאשר תזרים מזומנים מפעילות שוטפת ברבעון השלישי מראה שיפור מאוד משמעותי לעומת שנה שעברה. וברמת 9 החודשים התזרים שלנו הוא כמעט מאוזן. השקעת הפייפ שביצענו בתחילת השנה נתנה לנו די עקרוני, אנחנו הולכים להשתמש בכספי ההשקעה לצורך הגדילה, החברה למעשה מחזיקה היום את עצמה, מממנת היום את עצמה, וכספי ההשקעה מיועדים להשקעות ברכוש קבוע ולצורך הגדילה. עד כאן זה התוצאות הפיננסיות של 3 חודשים ושל 9 חודשים הראשונים של 25. מתן, בחזרה אליך. כיפק, טוב, תודה. אז אני לא אחזור לארבעת הנקודות הראשונות שכתובות פה בשקף, והן ברורות, אני חושב שהתוצאות מדברות בפני עצמן. אני כן אדבר על שנת 26 ועל פוטנציאל קדימה. תראו, אנחנו מתמודדים במכרזים גם של קבוצות וגם של פארקים יחידים, גם של פארקים באיוש שלנו וגם בפארקים שאיוש מהצד השני, גם בקבוצות קיימות וגם בקבוצות לצורך העניין שאפשר לעשות בהם רק פארק אחד או את כל הקבוצה, עובדים בזה, בסדר? המטרה שלנו היא לקחת את אותם מקומות שבהם יש רווחיות בהסתכלות על עתיד קרוב וודאי על עתיד רחוק, ולשם אנחנו מכוונים. בסדר? ברגע שנוכל לדווח, נדווח. אם זה עד סוף השנה ואם זה בתחילת שנת 26, חלק מהפוטנציאל הזה הוא פוטנציאל שיותר קרוב, יותר רלוונטי ומיידי לעכשיו, וחלק ממנו הוא קצת יותר רחוק, אבל בעל ערך גבוה ומשמעותי. אז ככה זה נראה. אם יש, בואו נעבור אולי לשלב השאלות, ומשם נתקדם. אני חושב שמתוך השאלות שראינו, אני חושב שחלק מהם ענינו תוך כדי המצגת, הם עלו לפני השקפים הרלוונטיים, אבל ברשותכם אני אקח את השאלה הראשונה, אני אקריא אותה. האם תוכלו לדבר על ירידה במספר המבקרים, סיבות, איך זה נמשך, איך מתמודדים עם זה, האם צריכים להגדיל את מחירות פר לקוח? אז שוב, דיברנו על הנושא הספציפי של כמות המבקרים. דיברתי מקרו, איך התעשייה רואה את כמות המבקרים בשנה הזאת ומה הסיבות לירידה בשנה הזאת ואיך רואים את זה בשנים הבאות. אני כן יכול להגיד שאם תסתכלו רגע על המבקרים של שנת 23 ושנת 24 ושנת 25 נמצאת ביניהם, תוכלו לראות שבסוף התעשייה הזאת על אף ירידות כאלה ואחרות, תעשייה יחסית יציבה שלאורך זמן, אם תיקחו עוד אחורה, לאורך זמן נגדלה. ולכן בהקשר של מבקרים, אני רוצה להאמין שהתחזיות של השותפים שלנו יתקיימו בשנת 26, ואנחנו נראה יותר מבקרים. במקומות בהם
יש לנו פחות מבקרים. שוב, דיברנו על זה, היכולת שלנו לנהל את האופרציה בזמן אמת, היכולת המוצרית שלנו לבוא ולהכניס פנימה אלמנטים שהם אגנוסטיים בעצם למה שקורה מבחינת כוח אדם, שמה את החברה במקום יחסית טוב ונוח. ולשאלת מי ששאל את זה, גם ה-spend per head, גם אותו רווח פר לקוח עולה בחלק מהמקרים, וודאי גם הרווח או נשמר או גדל עיר עובר עיר או גדל באופן כללי. אז זה לשאלה הזאתי. מה השאלה הבאה? האם בעקבות חידוש הסכמים האחרונים שחתמת עליהם, חלקם כבר יחתמו ויתרמו לרבעון הרביעי, העונתיות תקטן השנה בין רבעון 3 ל-4, האם אתם חושבים שיהיה רווח נקי גם ברבעון הרביעי? אוקיי. תראו, כל התקנה שלנו, יש בה איזשהו שלב של רמפ-אפ, בסדר? שלב שבו אנחנו שמים את המערכות, אחרי שאנחנו מאפטמים אותם, מה שנקרא, הכי טוב לפני תחילת ביצוע, ואז מתחיל הפארק לעבוד, ומן הסתם הצוותים שלנו או של הצד השני מתחילים לתפעל, והם מתחילים לקבל פידבקים מהקהל, בסדר? הפידבקים האלה הם על תמחור ועל טוויקינג של ג'רני, מה שנקרא, של הנקודות שלנו באותו מסע לקוח, על התוכן עצמו וכך הלאה וכך הלאה, ולכן יש לנו זמן שבו אנחנו מגיעים מהתחלה, אנחנו קוראים לזה הייפרקר, לשלב של אופטימיזציה ואז בעצם שלב של מקסום. באתרים בהם מה שנקרא התקנו עד כה, אנחנו בדיוק בשלבים האלה של הרמפ-אפ, בחלקם שוב מתוך המגבלות שאפשר לציין בצורה כזו או אחרת, בחלקם יש לנו עוד עוד מה להתקין מהזווית שלנו, זה תלוי בצד השני ובתשתיות שלו, אבל ככל שנתקין יותר מערכות משלנו, ככה נוכל לראות יותר הכנסות שמגיעות מאותם פארקים. אז זה בהקשר הזה, לדעתי הייתה שאלה 2-parter, אז זה בהקשר למה שהתקנו פה, ולגבי רבעון 4. תראו, שוב, תמרה דיברה על זה, אנחנו בסוף עסק שעובד בצורה עונתית, דיברנו גם על הרבעון הראשון שהוא יותר חלש, רבעון 3 הוא הכי חזק, ורבעון 2 ו-4 שהם רבעונים די טובים עם ספייקים של חגים בהם. ההסתכלות שלנו כחברה היא תמיד הסתכלות שנתית, בסדר? המטרה שלנו היא גם ברבעון הרביעי, ושוב, בלי שום תחזיות, אבל בסוף זו מטרת החברה בכל יום שעובר, היא לוודא שאנחנו ממקסמים את הרווח בכל נקודה ונקודה. אני כן אגיד שהחגים עוד לפנינו, ועל כן, מה שנקרא, אנחנו עוד לפני התוצאות שלנו באותם אתרים, באותם חגים, אבל אנחנו באים לזה חזקים, עם מטרת רווח משמעותית. בסדר, אז תכירו, זה בהסתכלות קדימה. שאני מקבלת אותם. אז יש פה שאלה לגבי הפעילות של פורטאבנטורה בספרד, כשהודעתם שתפסיקו בתחילת 2026, האם היא הייתה רווחית והאם תרמה לרווחיות, ואם כן, מדוע לא ממשיכים שם? רוצה שאני אענה, תמרה? כן. בסדר. לחלקכם דיברנו בעבר על העובדה שיש לנו מטרה מאוד משמעותית להניע את התעשייה הזאת למקום שהוא יותר דיגיטלי, עם קונטנט יותר, שיותר מתאים לאקט הדיגיטלי, בסדר? ובעבר גם אמרנו שיש אתר אחד ספציפי שעוד לא הצלחנו להטמיע בו את אותם יכולות דיגיטליות, אז זה אתר, בסדר? זה אתר שהוא מאוד print oriented, הוא פחות על הזווית שאנחנו מכוונים אליה, אז זה חשוב להבין רגע על מה אנחנו מדברים. כשמסתכלים ברמת החברה, ומסתכלים על הרווחיות של אותו אתר, אמנם בטופ ליין יש לו השפעה חשובה, וכתבנו אותה מן הסתם, מעל 10 מיליון ש"ח, אבל בבטם ליין, גם ברמת האתר וגם ברמת משאבי החברה לטובת אנטיטי שנמצאת בספרד, ההשפעה היא מאוד זניחה. ובהסתכלות שוב על מיקוד של איפה נכון לעבוד ואיפה נכון לשים את הזמן ואת הקשב שלנו, הוא לא היה בתוך המיקוד הזה. זו ההשפעה של פורטאבנטורה בהסתכלות קדימה. כן.
אוקיי, יש פה עוד שאלות. שאלה נוספת, האם יש יעד מפורש לעבור ל-Adjusted Debit החיובי ongoing, ומה הסיכונים המרכזיים לכך? תודה מירב, אני אקח את השאלה. אז אנחנו כחברה מסתכלים על התוצאות השנתיות. נכון, בחברה קיימת תופעת תנודתיות, הרבעון השלישי הוא בדרך כלל בצורה היסטורית, הוא רבעון C, יש הכי הרבה מבקרים בפארקים. ההסתכלות שלנו מבחינת כל היעדים שלנו היא הסתכלות שנתית. גם ברמת ה-Adjusted EBITDA וגם ברמת תזרים מזומנים. אנחנו שמנו לעצמנו את המטרה להגיע לתוצאה חיובית בשני הפרמטרים האלה, ברמה השנתית כמובן. אוקיי, תודה. שאלה נוספת, לגבי כמה שאלות בנושא, לגבי הגיוס הון שהשלמתם במרץ 2025, מה אסטרטגיית השימוש בהון שגויס, למה תשתמשו בו, הוא צפוי לתמוך בתהליכי הצמיחה ובהתמודדות במכרזים חדשים. אני חושב שהתשובה בגוף השאלה. הקאפקס הזה מטרתו העיקרית היא לטובת צמיחה, לטובת אותם אתרים חדשים ושדרוג אתרים קיימים כדי מן הסתם לייצר פרפורמנס יותר גבוה. כמו שאמרתי קודם, לכשנוכל לדווח, נדווח, אבל המטרה היא מן הסתם להשתמש בזה לטובת צמיחה באותם פארקים חדשים. מנוע בשלב הזה. more to come בשאיפה. עוד שאלה נוספת בהקשר של שיפור תנאים מסחריים עם שותפים נוספים, האם צפוי שיפור נוסף, שיפור הסכמים נוספים? אני חושב שהכל, שוב, זה נע באותם מקומות. אנחנו בכל נקודת זמן עובדים עם שותפים שלנו על כל הזוויות, בסדר? גם על איך אפשר לשפר את חוויית הלקוח, איך אפשר להכניס יותר הכנסות מכל לקוח ולקוח, בין היתר גם התנאים המסחריים. אז דיברנו על סיקס פלאגס ועל הארי פוטר ניו יורק, ואנחנו ממשיכים לעבוד בנושא הזה. המטרה היא למקסם את רווחי החברה. שוב, ברגע שנוכל לדווח, נדווח. עובדים בזה כל הזמן. עוד שאלה שיש פה זה לגבי התמהיל התרומה. בעצם אם תוכלו להתייחס לכמה מהתרומה, כמה מהשיפור ברווחיות מיוחס לאופטימיזציות שביצעתם בכוח האדם ולהתייעלות באופרציה באתרים, וכמה זה לדיגיטל, לשיפור בתמהיל ההכנסות ובחזקות הדיגיטל. אני אקח את השאלה. תודה מירב. אז התוצאות שלנו, שוב פעם, יש כמה כוחות שעובדים נגדנו ויחד איתנו גם ברבעון וגם בתשעת החודשים. מצד אחד היו לנו פחות מבקרים בפארקים, אבל מכל מבקר הצלחנו להגיע לתרומה גבוהה יותר לשורה התחתונה. גם על ידי ייעול האופרציה שלנו בפארקים, ייעול של שעות העבודה, ייעול של עמדות המחירה, וגם על ידי צמיחה ומעבר קל שרואים אותו גם למוצרים דיגיטליים וגם לערוץ מחירות אונליין. אנחנו נמצאים כרגע בתמהיל שהוא תמהיל מאוד נוח מבחינתנו. הוא מאפשר לנו אופטימיזציה של מחירים והתאמתם לדמוגרפיה, לאותם המבקרים שמגיעים כל תקופה לפארק. אי אפשר להפריד בין ההשפעות, כוחות השוק והאופטימיזציה שלנו עבדו יחד והגענו לתוצאה שהיא אופטימלית מבחינתנו. אוקיי, יש פה שאלה יותר לגבי הטכנולוגיה, לגבי ה-user generated ומה זה שונה מלהעלות סלפי. לא יודעת מה זה, ננו בננה, ולבקש ממנו שיהפוך תאומים ללגו. איפה היתרון שלכם? אני מניח, מתוך השאלה, או מקבצי המילים בשאלה הזאת, אני מניח שמדובר על user generated content, ועד כמה הוא שונה ממה שאני כלקוח קצה יכול לייצר בטלפון שלי. שאלה טובה. קודם כל, הנחת היסוד שלנו היא שלא כל בן אדם יודע לפתוח את משהו בננה שנאמר פה, חלק מהשאלה הזאת, או כל יכולת אחרת, ולייצר לעצמו
חוויה שהיא חוויה מדויקת, כמו הסטורי טלינג שלנו, ודאי לא עם האסטים שאנחנו משתמשים בהם, שאם תחשבו על זה, זה האסטים המקוריים, כן? של אותו, של אותו פארק או אותה קבוצה. המטרה בסוף ב-UGC, ב-user generated content הזה, וראיתם דוגמה, היא לקחת את כל הקריאיטיב, גם של החברה שלנו, גם של השותפים שלנו, ולהכניס תוכן שהוא כזה, שהוא סופר משמעותי וגם מתאים לדמוגרפיה באותו מקום. עכשיו, אני מזכיר, האקט הזה, ה-user generated content, הוא אחד מתוך יכולות נוספות שאנחנו מייצרים, כלומר, המטרה שלנו במקום שאנשים יבואו ויקחו את הסלפי שלהם בצד הפלטפורמה הדיגיטלית שלנו, וחלקם יצליחו לעשות או לא יצליחו לעשות איזשהו user generated content משל עצמם, המטרה היא להכניס את כולם פנימה חזרה, בסדר? להגדיל את כמות היוזרים שעוברים דרכנו, למרות שהיא כבר גדולה, אבל להמשיך ולהגדיל אותה, כדי גם בהמשך לייצר לאותם קבוצות יוזרים עוד שירותים, בסדר? ולהרחיב את זה לסיטואציה שהיא אפילו יותר גדולה ממה שקורה בפארק עצמו, ולשם אנחנו מכוונים, בסדר? אני אומר שזה ליפ, כמו הליפ שעשינו ממעבר מסטילס באיכות נמוכה לסינמטיק וידאו קפצ'רינג, הליפ הבא בהקשר של קונטנט ובהקשר של אינגייג'מנט הוא ה-user generated content, בסדר? אז עכשיו תשלבו את זה עם הצילום המקצועי בפארקים, עם חלק מהמקומות שבהם אנחנו גם האקספיריאנס עצמו, עם אותם עמדות אוטומטיות שאפשר לשים בכל מיני מקומות, עם הנגיעות שלנו בכל מקום ומקום, בג'רני, בפרי-ויזיט, דורינג ופוסט-ויזיט, עם שדרוג האופרציה שלנו שהיא תהיה דאטה דריבן וניהול כוח האדם שלנו בכל מקום ומקום, פלוס פרייסינג סטרטג'יז, בזה אנחנו עובדים כל יום. במקביל לדבר הזה, השאיפה היא להגדיל את הנדלן, וגם הגדלת הנדלן הזאת, אותם פארקים נוספים, צריכה להיות רווחית, משמעותית ואסטרטגית. בסדר? אז זה מה שנקרא, לקחתי את ה-user generated content וניסיתי איתו איך שאולי לסכם במה אנחנו עובדים ואיך אנחנו מסתכלים על הדברים. אלא אם יש עוד שאלה, מבחינתי, את במיוט מירב, אז קשה לשמוע. שומעים עכשיו? שומעים היטב. עכשיו. אתן עוד שאלות, אז אנחנו יכולים לסכם. אוקיי, אז זה באופן מקרי זה גם יצא באמת סוג של סיכום. אני כן אגיד כזה דבר, תראו, אנחנו מסתכלים על 2026, קודם כל אנחנו מסתכלים על היום ועל מחר, זה צריך להבין, אנחנו מסתכלים, אנחנו כל היום מסתכלים ושואלים את עצמנו אם אנחנו במקום הנכון, בזמן הנכון, בכל עמדה ועמדה, בסדר? אבל כשמסתכלים קדימה לשנת 26, אנחנו ממשיכים לפעול שוב להגדלת הפעילות ולחדירה לפארקים נוספים, בפארקים הקיימים, לייעול ושיפור, כדי להביא תוצאות יותר חזקות. אנחנו מתמודדים על שורה של מכרזים והסכמים שונים ללקוחות קיימים וללקוחות חדשים, ומנסים למנף שוב, עד כמה למקסם את המינוף של אותו ניסיון ומוניטין חזק שיש לנו בפן גם הטכנולוגי, גם המוצרי, גם התוכן וגם האופרציה. אני קודם כל רוצה להודות לצוות שעובד שעות, מה שנקרא ארוכות, בצורה אגב מאוד יעילה, אבל עובד מאוד קשה בשביל להשיג את אותם נתונים, ואני בעיקר גם רוצה להודות לכם, למשקיעים, על האמון שאתם נותנים בחברה ובתהליך, תהליך נקרא מאתגר ומשמח במה שקורה פה, אבל הוא מאתגר, ואני מודה לכם על האמון. אז תודה רבה לכולם, ואנחנו נמשיך לבצע ונהיה מוכנים לחגים הקרובים, חנוכה למי שבישראל וקריסמס למי שבשאר העולם. תודה על הזמן. נתראה ברבעון הבא. וכמובן, מי שמעוניין להיפגש עם החברה, לשוחח עם החברה, אני כאן, ומוזמנים לפנות אליי. תודה חברים, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה.